ולפתרות אותם עד הסוף. לא, אז אני אגיד לך, העניין הוא שבינם צריך לחפש את האמת. לחפש את האמת. ולחפש את האמת פירושו לא לפחד, לשאול את השאלה האמיתית והנוקבת והכואבת. האם החיים האלה טובים או רעים? האם לדוגמה זה שאני קיים זה טוב או רע? ונגיד שאני מסכימה את חשב יותר רעים מאשר טובים, מה זה עוזר לי? את צריך להגיע במוחלטות. לא. בוא נבדוק עכשיו, נגיד לדוגמה נעשה רשימה. למה החיים טובים נמצא סיבות, למה החיים רעים נמצא סיבות. עכשיו ננסה לחקור, האם באמת הדברים שבגללם אנחנו חושבים שהחיים האלה טובים, האם באמת זה טוב? ולהפך, האם הדברים שאנחנו חושבים שבגללם החיים האלה רעים, האם זה רע? עד שתהיה בטוחה בכך כמו שהבטוחה שאת קיימת, לפחות כמו שהבטוחה שאת קיימת. אבל כל דבר יש כמה צדדים. יש אנשים אומרים... ולכן יש סבל. בזכות זה שקיבלתי סרטן, נפתח לי פתח לדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אני מסכן. אבל אתה יודע, יש אחד שישב ויפגיע ולחם עצמו, ויש אחד ויגיד, וואלה, תודה שקיבלתי סרטן. אז מי שורד יותר טוב? זה שרואה את החצי עם כוס המלאה. מי אמר לך? אולי הפוך. אז מה אתה אומר? כאילו, אתה בא לדקים אותנו. מה אתה אומר? אני אומר... קודם כל, נניח שאני בא לדכא אותך. נניח, כן, אני מטרה שידכא אותך. עכשיו השאלה היא פשוטה. השאלה שאת צריכה לשאול את עצמך, האם מה שאומר זה אמיתי, כן או לא? כי אם את אומרת, תקשיב, הוא בא לדכא אותי, זה לא מעניין אותי, השאלה אם זה אמיתי. האם זה אמיתי? אם זה לא אמיתי, תגידי לי, זה לא אמיתי. ואם זה אמיתי, כן, אני רוצה לדכא אותך, כי זאת האמת, מה לעשות? השאלה, מה האמת? אני אסביר לך. יפה, אם את... אני תראה, זה לא פרסונלי מוליך, אבל כשבן אדם אומר, מה אני עושה עם האמת הזאת, אז הוא לא אכפת לו מה האמת. הוא מחפש מה לעשות עם האמת, כאילו האמת אמורה להוביל אותי למשהו, תביני. בן אדם צריך לנסות להבין מה האמת. עכשיו, אם בן אדם יבין במוחלטות מה האמת, תמיד יהיה לו טוב. תן דוגמה. כל תחום שאת רוצה. אם בן אדם באופן מוחלט יבין, האם המציאות הזאת כמציאות, תביני, נגיד שיש לך כלב שאת לא יודעת אם זה טוב שהוא יחיה או ימות, אז רע לך. נגיד, את לא יודעת איך לקבל איזו החלטה, טוב לך, אוקיי? כאילו, יש לך ספקות. עכשיו, בואי תסתכלי, בעצם, הטוב והרע, הם מתלבשים על תהליכים. יש בעולם כל מיני תהליכים, שלפעמים טוב לך, לפעמים רע לך, בכל מיני תהליכים. אבל בואי נסתכל על כל התהליכים של החיים, כעל חלק מתהליך כללי. הרי תחשבי שכל העולם כולו, כל התהליכים שבו, זה תהליך אחד כללי. צריך לשאול את השאלה השורשית, האם המציאות הזאת טובה, כן או לא, בשורש. עכשיו, ואני אומר לך, שאם תביני במוחלטות אם המציאות הזאת טובה או רעה, אז יהיה לך טוב אמיתי. זאת אומרת, גם אם תגלי, וזה בעצם מתחבר לנושא, גם אם תגלי שהמציאות הזאת רעה, תגלי שהכל פה רע. אני אגלה לך סוד, מצד מסוים הכל פה רע, כי כל דבר יש לו חיסרון. אבל אם יהיה לך מוחלט, תביני למה כל דבר לדוגמה הוא רע, זה יעשה לך טוב בשלמות. ואני אתן לך דוגמה. איך לדוגמה? אם היה ברור לך שבכל מצב שבו תהיי, תמיד יהיה לך חסר משהו, שזה נקרא, מה זה רע? שחסר לך. אם היה מוחלט לך, ברור לך, כמו שאת יודעת שאת קיימת, היה ברור לך, שלא משנה מה שיקרה, תמיד יהיה לך רע מסיבה כלשהי, כי תמיד יהיה לך חסר משהו. אם זה היה מוחלט לך, זה היה גורם לכל הרצונות שלך להיעלם. ואז ממילא היה לך טוב. אני אתן לך דוגמה. כי לא הייתי אומרת אין טעם. כי אז לא היית נאחזת ברצון, לדוגמה. בן אדם נגיד אומר, אני רוצה עכשיו להצליח באיזה תחום. אם הוא היה יודע מראש, שגם אם הוא יצליח בזה, מצבו יהיה רע, בוא נלך על הצד של הרע, מצבו יהיה רע כמו עכשיו, אז המילה הוא היה משחרר לאחת, אז המילה היה לטוב. זאת אומרת, אם אתה מבין שבכל דבר שקיים במציאות שלנו, אם אתה מבין שיש, אם אתה כאילו רואה את המכנה המשותף של כל הדברים, זה מעביר אותך לתודעה אחרת, זה מעביר אותך למצב שבו אתה לא נאחז בדברים. כאילו, למה בן אדם סובל? כי הוא מאוד רוצה שיקרה משהו. אבל אם הוא היה יודע שגם אם הדבר הזה יקרה, גם אז הוא לא יהיה מאושר בדיוק כמו היום, אוקיי, הוא יהיה שבוע מאושר, ואחר כך הוא יפסיק להיות מאושר בדיוק כמו היום, אז במילה זה היה מוריד לו את כל הדמיון שהוא צריך להשיג את זה. עכשיו... אוקיי, זה אומר שהוא היה מאושר ברגע הזה? אם זה היה באופן מוחלט על הכל, כן. כל זמן שבן אדם חושב שיש משהו אחד יותר טוב ממשהו אחר, הוא ממשיך לסבול. צד שני, מה שאתה...